מצידים בידינו, יש ירי על הכוח. הכוח התחיל תנועה על הציר, הכוח מתפנה החוצה, הכוח מתפנה החוצה. יש ירי על הכוח. הכוח התחיל תנועה על הציר, הכוח מתפנה החוצה, הכוח מתפנה החוצה. מי אנחנו עולים עכשיו על מסוק? עולים על מסוק אנחנו ככה, סדר כמו על המסוק, אני מוביל, אני מוביל, אבל אשתי אומר, זה יצטרך להיות קצת מהיר, בסדר? לא בלחץ, הכל בסדר, אבל קצת מהיר, כי המסוק צריך לנתק מהר, בסדר? ושם הוא יעשה את המתפולים, ושם הוא יעשה את המתפולים. כדי להצליח לייצר מבצע כזה שהוא באמת מוצלח ומתוזמן, אז צריכים להשתמש בעשרות כלי טיס, גם מעולם מערך המסוקים כתמם וגם במערך הקרב עשרות מטוסים. יחד עם זה מגיעים גם עשרות חימושים, ויחד אנחנו מייצרים את טבעת האש הזאת שמצליחה גם להכניס את הכוחות וגם להגן עליהם כשהם נמצאים בתוך הפשיטה. והדבר האחרון זה גם לתת להם לצאת משם, אז בכל שלב הנסיגה והיציאה אנחנו מלווים אותם לאורך כל הדרך ומאפשרים להם לצאת בבטחה מהאזור. הלילה במבצע משותף של צה"ל, השב"כ והימ"מ חולצו בשלום החטופים לואי סער ופרננדו מרמן, אשר נחטפו על ידי מחבלי חמאס בשביעי לאוקטובר מניר יצחק. כוח משייטת 13 ויחידת הניוד 551 היה דרוך על כלים ממוגנים ומהירים לחילוץ הכוחות בשטח במידת הצורך. עם חילוץ החטופים, כוחות הימ"מ והשב"כ העבירו אותם אלינו, ובנסיעה מבצעית מהירה הובלנו אותם למנחת, שם המתין להם המסוק אשר החזיר אותם בשלום לשטחנו. צה"ל ימשיך לפעול במגוון פעילויות סמויות וגלויות עד השבת כל החטופים הביתה. כוחות מיחידה 669 היו עורכים על כלל הפלטפורמות, באוויר וביבשה, לטובת חילוץ והתערבות. היחידה תמשיך להילחם ולחלץ מכלל גזרות הלחימה, מהאוויר ומהיבשה, ותמשיך לסייע למאמץ להשבת החטופים הביתה בשלום.